המחקר הזה בעצם מתעסק בשאלה האם מחלות עבר, מחלות שהיו לנו, איכשהו נחרטות בזיכרון שלנו, כמו כל מיני חוויות אחרות, ומה משמעות הזיכרון הזה. אז מה שמצאנו זה שהמוח ממש מייצר זיכרונות של דלקות שהיו בעבר, ושאם מפעילים את הזיכרון הזה, אפשר לייצר את אותה דלקת. זאת אומרת, הוכחנו שהמוח יכול לייצר מחלה. המחקר עצמו לוקח ומרדד שאלות מאוד מאוד גדולות, שאלות גוף ונפש ופילוסופיות, או איך תקווה משפיעה על מערכת החיסון, מרדד אותם למנגנונים. אנחנו אומרים, אוקיי, יש אזורים במוח שרלוונטיים, שהם בעצם מופעלים כל פעם שיש ציפייה חיובית, שיש תקווה. מה יקרה אם אנחנו נפעיל את האזור הזה? מה יקרה למערכת החיסון? אז אנחנו בעצם ממפים את הקשרים, אנחנו מפעילים אזורים במוח, או כמו במחקר הנוכחי, מה שעשינו זה לקדנו בשיטות גנטיות תאים במוח שהיו פעילים בזמן דלקת מעיים, ואז אחרי שהדלקת עברה לחלוטין, הפעלנו אותם מחדש, רק את הקבוצת תאים, תאי הצו שהיו פעילים בזמן דלקת המעיים, וזה יצר את הדלקת מחדש. אז בעצם יכולנו לתת פה הוכחה ישירה לקשר הזה בין המוחי לפיזי, לביטוי שלו במערכת החיסון. והמשמעות של זה, זה בעצם שנוכל עכשיו להתחיל להתערב, כי יכול להיות שהרבה מחלות אוטואימוניות, מחלות שבעצם הדלקת היא כבר גורם הנזק, והיא תוקפת את הגוף, אם זה בחלקו לפחות, זה תוצאה של זיכרון שקיים במוח, אז אנחנו יכולים להתחיל להתערב במחלות האלה בצורות אחרות לגמרי במה שנגענו בהם עד עכשיו, שעד עכשיו פשוט ניסינו לדכא את מערכת החיסון. זה בעצם פותח את הפתח הזה לחשוב שאפשר לגשת לכל המחלות האלה דרך המקור המוחי שלהם, ששם בעצם תמון כל הסיפור.